שלום לכם צופי כאן 11 ולכם מאזיני כאן רשת ב', אנחנו עם וערי החדשות, מהדורה מוקדמת לסיכום חדשות היום. עוד מעט נביא את הכותרות המרכזיות, אבל עוד קודם לכן כמה מילים על התאבדותו של בועז ארד, המרצה לאומנות, שעל פי עדויות של תלמידות לשעבר מתלמה ילין ניהל איתן לכאורה יחסים אינטימיים ויחסי מין בזמן שהיו תלמידותיו, כך על פי עדויות שהתפרסמו במאקו. ארד טען שהיחסים החלו בתום תקופת הלימודים ומעולם לא נחצה גבול. עוד אמר שהפרסום יגזור את דינו ואין טעם לחייו ונשאר לו רק לדפוק כדור בראש. מרבית התגובות שלאחר ההתאבדות נעו בין עוזמה ודרך כנראה ידע למה הוא התאבד וחלה באל תרחמו עליו, רחמו על קורבנותיו. כל אחד מאיתנו בהנחה שהוא אדם סביר ונורמלי מאחל את הרע מכל לאדם שתקף מינית בכלל, קל וחומר, קטינות. אבל פה נדרשת מידה גבוהה יותר של זהירות. הרי לא מדובר בתוצאת חקירת משטרה ולא היו המלצות בעניינו, אלא מדובר בעדויות בתחקיר, בהתאבדותו. לא בהכרח מידע שהוא האשם בכל מה שיוחס לו, אלא שאולי מדובר באדם שהמבנה הנפשי שלו לא עמד לו כשנדרש להגן על שמו הטוב. אין בכך חלילה כדי לטעון שלא עשה מה שיוחס לו, אבל אולי שאפשר להיות פחות שיפוטיים ונחרצים פחות כשבאים לקבוע מה הוביל להתאבדות, שהרי סודותיו של האיש, אם היו כאלה ואם לאו, יורדים איתו אל קברו. חשוב יותר כעת לשאול מה הלך שם בתלמה ילין במשך שנים, שלגבי יותר משלושה מורים נטען שהטרידו מינית, אם לא גרוע מכך. אנחנו מתחילים. אז מה היה לנו היום? המשטרה מודיעה כי נמצאה תשתית ראייתית להעמיד לדין את שר הרווחה חיים כץ ובכירים אחרים בוועד העובדים של התעשייה האווירית בחשד למעורבות לכאורה בעבירות של מרמה והפרת אמונים, סחיטה באיומים. השר כץ נותן להבין שהוא חושב שידי החוקרים אינן נקיות, ובתגובה כותב כי ברור שבמשטרה אינם יכולים להודות שהמשאבים העצומים שהם השקיעו בחקירה ההזויה הזו היו לשווא. השר בונה בהודעה שהוציא על יושרה של הפרקליטות, מה ש לא מצא במשטרה, כך או כך עכשיו הכדור עובר ליועץ המשפטי לממשלה. עוד מעט נרחיב על כך. טרגדיה בנמל תל אביב, תינוקת בת שנתיים נהרגה מפגיעת מכונית. מבדיקה ראשונית עולה שהילדה החליקה מהידיים של אמא כשצעדה איתה על הכביש, והאסון אירע כשבאותו רגע רכב פוגע יצא מהחנייה הסמוכה והוא לא הבחין בילדה. הנהג שפגע מסר במשטרה, אבל הוא לא חשוד. כתובת מוות לביבי, הבוקר ברחובות תל אביב ונחשפה בכאן חדשות, עוררה סערה וגינויים פוליטיים מכל עבר. המשטרה עדיין לא יודעת מי עומד מאחורי המעשה הזה. הקרב על השבת, הבוקר התגלו חלונות מנופצים במשרדי עיריית אשדוד, בעירייה מיהרו להאשים במעשה עובד של מרכז ביג, בו חולקו כנסות בשבת, ולא רק זאת, ראש העיר יחיאל לסרי מיהר להסתער, פרסם בפוסט בפייסבוק שבו הוא כתב שההסתה מובילה לאלימות, ולצערו פתח את הבוקר בעיריית אשדוד עם תמונות של ונדליזם. אלא מה? עד מהרה התברר שלא הסתה ולא ונדליזם, אלא מעשה קונדה של ילדים, ובמילים אחרות, אופס, מישהו מיהר לחגוג. ותחת הכותרת אופס 2, אי אפשר להתעלם מהציוץ של שר התקשורת איוב קרא, שאלה תמונה שלו ושל מי שהוא כינה בציוץ נסיך בחריין. נפגשתי בתל אביב עם מובארק אל-קליפה, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, נסיך בחריין, לחיזוק הקשר עם מדינת ישראל. ביום שני יהיה לי הכבוד לארח אותו בכנסת ישראל. אבל אז בדיקה של אירן זינגר שלנו העלתה שלא נסיך ולא נעליים, במקרה הטוב מקורב למשפחת המלוכה שלא נמצא איתם בקשר, חי בכלל בלונדון ובא ליהנות משמש נעימה בישראל. אופס, כבר אמרנו? גם הערב כתבי כאן חדשות נמצאים במוקדי ההתרחשויות, אנחנו מיד נהיה איתם, ואנחנו מתחילים בהמלצות המשטרה להעמיד לדין את שר הרווחה חיים כץ ובכירים נוספים בתעשייה האווירית. אנחנו איתך בעניין הזה פרשנתנו לענייני משפט, תמר אלמוג. תמר, מה במשטרה חושבים שכץ עשה? אז במשטרה מגישים בעצם שורה של המלצות לפרקליטות שנוגעת לכמה חשודים בפרשת התעשייה האווירית, ואם מנסים לבודד את מה שהם מייחסים, התשתית הראייתית שהם מצאו בעניינו של השר קאט, אלו שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון, החשד שתמורת סיוע מחברי ועד בתעשייה האווירית, סליחה, מחברי ועד, הוא סיפק להם תפקידים, תעסוקה. הדבר השני, עוד חשד שהמשטרה טוענת שמצאו לו תשתית ראייתית, שהשר קאץ פעל לכאורה בניגוד להנחיית היועץ המשפטי לממשלה בעניין מינוי יושב ראש דירקטוריון, וגם התערב בעניינים פנימיים של התארגנות עובדים,
והחשד השלישי שהם אומרים שמצאו לו תשתית ראייתית, זה שהוא ניצל משאבים ועובדים לטובות בשווי של אלפי שקלים, למרות שהוא נבחר ציבור. עכשיו... אבל עדיין גאו לזאת הודעה די עמומה, האם הם מכוונים לדברים אחרים? שמענו היום את עורך דינו נבית נגב אומרת לנו בכאן רשת ב' שיש דברים שבכלל מוזכרים שהם אפילו לא עבירה פלילית, וזה מעבר לאותה הודעה של השר קאץ שמיד נזכיר. זהו, כי הוא אומר, באתם וחקרתם, בכיוון שניפחתם את העניין, כבר לא יכולתם לסגת, למעשה זו משמעות הדברים, ולכן הגשתם את ההמלצות הללו, בסוף לא יצא מזה שום דבר. יש ממש במה שהוא טוען, העניינים פה נופחו מעל ומעבר לסביר? אז קודם כל את זה נדע כאשר תהיה החלטה סופית, אבל מה שכן ידוע גאולה זה שלאורך הדרך הרי הפרקליטות מלווה את התיק הזה במקביל לחקירה של המשטרה, והיו חילוקי דעות האם חלק מהדברים האלה הם באמת גם אם הם עבירה פלילית וגם אם יש תשתית ראייתית, ולכן אותם דברים באמת לא בטוח שהמלצת המשטרה תהפוך להיות כתב אישום פלילי, מאוד יכול להיות שזה משיק. גם צריך להזכיר שבעבר כבר נחקרו חשדות בעניין הזה, המשטרה המליצה להעמיד לדין בענייניו בתעס, גם הפרקליטות, בסוף זה היה מני מזוז שהחליט שאין ראיות להעמידו לדין. תודה רבה לך, תמר, על הדברים. מכאן לגירוש המסתננים, הבוקר החלה חלוקת מכתבי הגירוש, המסתננים, מבקשי מקלט, תלוי את מי שואלים, תכף נשאל פה את אחד המרואיינים. וראש הממשלה אומר הבוקר בישיבת שרי הליכוד שמאחורי הקמפיין של מתנגדי הגירוש עומד המיליארדר היהודי ג'ורג' סורוס. ועכשיו מגיעה התגובה של סורוס וכתבנו עמיחי שטיין איתה, בטח לא זורם. לא זורם בלשון המעטה, אבל הוא עדיין מדובר בכל זאת בתגובה דיפלומטית. סורוס, יותר נכון דוברו, בהודעה שאנחנו מקבלים לפני זמן קצר, אומר כי הדברים שאמר ראש הממשלה הם פולס, כלומר לא אמת. בצורה פחות דיפלומטית בעצם, ראש הממשלה משקר, לא אני זה שעומד מאחורי הקמפיין למען מבקשי המקלט, הפליטים, למען השארתם בישראל. הוא מודה אגב, אותו מיליארדר יהודי סורוס, שיש לו אג'נדה, הוא לא מסתיר את האג'נדה שלו, שהוא נגד בעצם גירוש פליטים, בעצם לאפשר את קבלתם למדינות. הוא אומר שאני מתנגד לשילוח של פליטים או מבקשי מקלט, לכל מדינה שבעצם הפליטים נמצאים שם בסכנה של העמדה לדין, או עונש מוות. אבל חד משמעי אומר נתניהו אינו דובר אמת, לא אני המממן מאחורי אותו קמפיין שמפריע לראש הממשלה. אגב, זה לא פעם ראשונה שהשם סורוס ונתניהו, השמות עולים יחדיו. למשפחת נתניהו אתה מתכוון, לא רק ראש הממשלה. למשפחת נתניהו, אנחנו כולנו זוכרים את המקרה, את אותו קריקטורה שהוא עלתה בפייסבוק של הבן, של יאיר נתניהו, ולפני כמה חודשים היה את הקמפיין של הונגריה נגד סורוס, שראש הממשלה סירב לגנות אותו, אפילו נזף בצורה חלקית במשרד החוץ שהוציא הודעת גינוי בהקשר הזה. אז כנראה מערכת יחסים המרתקת הזאת הולכת להמשיך הלאה בין השניים. תודה רבה לך, מיכי. אנחנו מיד נשוחח עם אחד המשפטנים החתומים על עצומה חדשה נגד גירוש, אבל עד קודם, הנה הכתבה בעניין. מי שבאו הבוקר ללשכת רשות ההגירה והאוכלוסין בבני ברק לחדש את אשרת השהייה שלהם בארץ, קיבלו מכתבי גירוש מישראל. על פי המכתב, נחתם הסכם עם מדינה שלישית, ששמה אינו מצוין, אפשר לשער שזו רואנדה. מדובר, כך כתוב, במדינה מתפתחת מאוד בעשור האחרון, שקולטת אלפי פליטים ומהגרים ממדינות אפריקה השונות. במכתב כתוב שהטיסה תהיה על חשבון ישראל, העוזבים מרצון יקבלו את כספי הפיקדון שלהם, שם במדינה השלישית יחכו להם נציגים, ייקחו אותם לבית מלון ויציגו לפניהם את האפשרויות השונות. איכשהו, למרות כל המתואר כאן, זה לא נשמע מפתה למקבלי הודעות הגירוש. אבל אני באריתריאה גדל בעיה, אני עכשיו לאפריקה לא אלך, אני מפחד בטח. החלק הפחות טוב מבחינתם, וגם הוא מצוין במכתב, שאם יסרבו לצאת, יורחקו בכוח למדינה שלישית, וינוקו 33% מסכום הפיקדון שלהם בשל שהייה לא חוקית. בינתיים עוד ועוד יוזמות נגד גירוש המסתננים. אתמול בצפון תל אביב מאות תושבים חותמים על עצומה לקלוט אותם בשכונות הצפוניות של העיר. האמת, רעיון מצוין, שבטוח שגם תושבי דרום תל אביב תומכים בו. רק לא ברור מה זה לקלוט בשכונות. בהנחה שהם לא מתכוונים לשהייה אינסופית בבתיהם, איך בדיוק אמור מהגר שמשתכר שכר מינימום במקרה הטוב, אם לא פחות מכך, איך הוא יכול להרשות לעצמו לשכור דירה בצפון תל אביב? ואחת הבעיות העיקריות שלנו, שהשקרים של הממשלה ממשיכים. לא יכול להיות שההסכם הוא חסוי. לא יכול להיות. אם נראה הסכם שבו הם מקבלים סטטוס, מעמד כלשהו, דיור, תעסוקה, ביטחון, ביטחון שהם יוכלו לחיות שם, אנחנו נהיה שקטים.
הרבה יוזמות כבר אמרנו, אז אחרי האקדמאים, הסופרים, הרופאים, הטייסים, בכירים במשק, כלומר טובי בנינו, מגיעה יוזמה של מומחים למשפט בינלאומי, שעכשיו נזכרים לומר, הגירוש בכלל לא חוקי. נזכיר, זה אותו גירוש שבגץ ולא אחר, הוא שנתן לו באוגוסט האחרון חותמת כשרות. שלום לך פרופסור יובל שני, פרופסור במשפט בינלאומי, אוניברסיטה העברית, אחד החתומים על העצומה נגד הגירוש. שלום רב. מה לא חוקי במה שבגץ כתבה שהוא בהחלט כן? אנחנו חושבים שמה שעומד פה על הפרק זה בעצם מהלך שהוא מהלך שמבוסס על נוהל שהתפרסם ממש בחודש הזה. והנוהל הזה הוא נוהל שפועל ברוח החלטה של בגץ, אבל הוא לא נצמד, הוא לא נצמד ללשון ההחלטה, והוא מעלה בעינינו קשיים גדולים. כי בעצם מה שהנוהל הזה מנסה לעשות, הוא מנסה לתקן את מה שבגץ קבע שאי אפשר לעשות, וזה להחזיק אנשים במעצר עד שהם יסכימו לצאת לרואנדה. הנוהל כביכול מבוסס על הסכם שנחתם בין יש לבין. יש הסכם כזה. יש טענה של ממשלת ישראל. לא, בגץ, בגץ ראה את כן, ההסכם. כן, כן, אבל בגץ קבע שההסכם שהיה בתוקף אז לא אפשר גירוש כפוי, ולכן כביכול ראש הממשלה בשולי הוועידה בדבוס ערך הסכם מתוקן עם ממשלת רואנדה. ואתה לא מאמין לו? אני, זה לא שאלה שאני לא מאמין, ממשלת רואנדה לא מאמינה, ממשלת רואנדה בעצם הצהירה בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שאין הסכם כזה בכלל. אבל לרואנדה יש מפת אינטרסים, סליחה שאני כותבת לך, מפת שאינטרסים בינלאומיים ואינטרסים פנימיים ואחרים, שלא מאפשרים לה לבוא ולומר, כן, יש לנו הסכם, אנחנו תמורת 3,500 דולר לראש, קולטים פה בחזרה אנשים מישראל. אז מה היא נפשך? יש לנו פה קבוצה של אנשים שגם ישראל מקבלת את התזה שהם אנשים שראויים להגנה בינלאומית, כיוון שהם מגיעים ממדינות שיש בהם מלחמות ואסונות נכון, אחרים. נכון, ולכן הם לא חוזרים, ולכן הם לא לשם. חוזרים, והם לא חוזרים למדינות המוצא, אלא הם חוזרים למה שמכונה בז'רגון מדינה שלישית בטוחה. Mm-hmm. אבל איך מדינה שלישית בטוחה שכל הביטחון שהיא מספקת מבוסס על הסכם שאף אחד לא ראה, ושהיא מתכחשת לדבר קיומו, איך מדינה כזו יכולה להיות מדינה שמעניקה ערובות סבירות? פרופסור שני, אתה לא יודע שיש הסכם לא בטוח. אתה משער שכך, משום שלא ראית כזה. ואתה יודע שההסכם לא יפורסם, משום שהוא חשאי מטבעו, הוא סגור מול רואנדה, ולכן לא תוכל לראות אותו. אבל אם אדם שכרגע חזר לרואנדה, ואנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים שחזרו לרואנדה, טוענים ששום דבר ממה שמובטח להם לא יתקיים. אם אותם אנשים ינסו ברואנדה או בכל מקום אחר להסתמך על ההסכם, וממשלת רואנדה תבוא ותגיד, אין בכלל הסכם, והיא אמרה את זה עוד לפני שאותם כן. אנשים גורשו, אז איזה רמה של ביטחון יש לנו? אבל בבגץ השופטים לא התרשמו שיש סכנה שנשקפת לאלה שמוחזרים לשם. נכון, רואנדה זה בסה במובן זה שזה לא ישראל, אבל רואנדה היא לא מדינות המוצא שלהם. אין ספק שרואנדה היא לא מדינות המוצא, ואני חושב שהמסגרת המשפטית שבית המשפט החיל היא נכונה במהותה. זאת אומרת, מדינת ישראל יכולה, יש שאלה כמובן אם זה מוסרי או לא, אבל מבחינה משפטית מדינת ישראל יכולה כן. להעביר מבקשי מקלט למדינה שלישית בטוחה. אוקיי, מבחינה זאת בגץ לא טעה במסגרת המשפטית. הוויכוח שיש לנו גם עם בגץ, אבל גם עם העובדות שהולכות ומתבררות מאז פסיקת בגץ, כן. היא אכן האם בגץ צדק בקובעו שרואנדה היא מדינה בטוחה. אם הגירוש היה מתבצע שנייה אחרי החלטת בגץ, זה היה אחרת מבחינתך, היית אומר אין שום בעיה, עשרות אלפים צריכים להיות מגורשים מכאן? לי יש ביקורת על החלטת בגץ. אז זה לא משנה שהעובדות לכאורה השתנו לשיטתך. אבל צריך להגיד שגם אם הולכים לפי החלטת בגץ, בהחלטת בגץ היו שישה פרמטרים, שהם שישה פרמטרים שצריכים להתקיים על מנת שרואנדה תחשב כמדינה בטוחה. אלה הם פרמטרים, אגב, שניסח היועץ המשפטי לממשלה. כן. יכול להיות שבמועד ההחלטה הפרמטרים האלה התקיימו, או לפחות היה מספיק מידע שאפשר לבגץ לקבוע. כן, אבל אתה מודה היום ביושר. היום אנחנו יודעים חצי שנה מאוחר יותר ששלושה מתוך ששת הפרמטרים יש לגבי עם סימני שאלה של ממש. אבל היועץ המשפטי לממשלה, שגם הוא, אם אני זוכרת נכון, מומחה למשפט בינלאומי, נכון? הוא לא אמר שהקריטריונים השתנו מה, אז הוא משתף פעולה עם הסכם שהוא בעייתי ועם ראש ממשלה שרוצה לגרש וממשלה שלא רוצה אותם פה? אז כל מהות הפנייה שלנו היא בעצם פנייה ליועץ המשפטי לממשלה, שניסח אנחנו חושבים פרמטרים שהם פרמטרים נכונים, והוא ממונה על בחינת חוקיות המנהל לבדוק האם הנוהל שהתפרסם בינואר האחרון
עומד באמות המידה. ואם הוא יגיע למסקנה שכן, אז זה בסדר מבחינת אז אדם אנחנו, לא. אני מניח שהעניין ייבדק בסופו של דבר בבית משפט, ואם בית משפט צריך לומר שחלק גדול מהקושי הוא כאן, הוא שהפרמט, ההסכמים והערובות כן. שעליהם מתבססים, ועליהם מבקשים גם שמבקשי המקלט, יסכימו להתבסס, הם חסויים. אתה לא רואה הבדל, פרופסור שני, בין העובדה שלא מגרשים מפה משפחות וילדים ונשים, מגרשים מפה גברים מעל גיל 18 שבאו לכאן לחפש עבודה, ובצדק מבחינתם באו לחפש עבודה. האנשים האלה הם ברחו ממדינות שגם ישראל רואה בהן מדינות מסוכנות. אני מאוד שמח שלא מגרשים משפחות וילדים, זה כמובן היה מכניס אותנו לסיטואציה הרבה יותר קשה אם היו עושים את זה, אבל גם גברים צעירים יש להם זכויות ואי אפשר לשלוח אותם למקום שבו היועץ המשפטי עצמו קבע שצריכה להיות להם אופק של הישארות, וכל כל המדדים, כל האינדיקציות שיש לנו היא שרואנדה, עם כל העובדה שהיא לא מדינה כשלעצמה, היא לא מדינה מסוכנת, היא מדינה שאין לאנשים האלה אופק הישארות, ולראיה, אף אחד לא נשאר ברואנדה. כל האנשים כן, שעזבו אז מרצון, מצאו את עצמם מהר יותר או מהר פחות מחוץ לרואנדה. ולכן יש פה חשש. אבל נדמה לי שגם על כך בג"ץ אמר שעובדה שעוברים לעוד מדינה, לא אומר שברואנדה היה אבל בשביל גרוע. זה צריך להשתכנע שרואנדה okay. אכן מספק את הרובות, וכשרואנדה עצמה מתכחשת לכך שיש הסכם, שיש בו הרובות כלשהן, זו הסיבה שנציבות okay. האום לפליטים חשבה שאסור לעשות את זה. ברורה, אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך. תודה. מכאן עניין אחר לפרשת הרצח של מיכל חלימי, למרות שלאחר הרצח במשטרה טענו ש... וגם בפרקליטות טענו שהרקע לרצח הוא פלילי, היום הודה בן זוגה הפלסטיני של חלימי שעשה זאת ממניעים לאומניים. שלי טפיירו כתבתנו צרפנו להם, סליחה, אלינו בעניין הזה. שלי, מה שכנע אותם? כן, גאולה, חשוב להדגיש שמוחמד חרוף, מי שהודה והורשע ברצח, מההתחלה טוען גם בפני השבק וגם בפני המשטרה שהמניע לרצח של חלימי הוא מניע לאומני. רק שבפרקליטות ובשבק ובמשטרה מסרבים להשתכנע באותו מניע, ובסופו של דבר מגישים כתב האישום שמספר על איזושהי מערכת יחסים אישית בין חלימי לבין הרוצח. אבל היום במסגרת הסדר הטיעון שחור הלבן בעצם מודה חרוף בכך שהמניע לאומני, שהוא רצח את חלימי בחודש השמיני להריונה בחודש מאי האחרון על רקע היותה יהודיה בלבד, זה המניע לרצח הזה. כתוצאה מכך כמובן שבני משפחתה יוכרו כנפגעי איבה. בנוסף לכך הוא אמור לפצות את בני משפחתה בקרוב לרבע מיליון שקלים. ומה שכנע את הפרקליטות? בסופו של דבר הם טוענים כי לא היה ברור, שהוא מסר להם גרסאות סותרות, הוא טען בפני חבר שהיה ביניהם איזשהו ויכוח, אבל בסופו של דבר גם בני משפחתה של מיכל מרגישים הקלה נוכח העובדה שבסופו של דבר המניע לאומני הוא זה שבמסגרתו מורשע היום הרוצח. בוא נשמע דברים שאומרת לנו אמא וגם סנגורו של הרוצח. לי העיקר היה לנקות את שם של הבת שלנו, וכל היתר לא מעניין אותי. בעקבות פגישה שקיימנו עם פרקליטת המחוז, הוחלט לתקן את כתב האישום בהתאם לגרסת הנאשם, ובאופן שבאמת משקף את המניע הלאומני, כפי שהנאשם טען לו מהרגע הראשון. תודה רבה לך, שלי. תודה. גם הערב כתבי כאן חדשות נמצאים במוקדי התרחשויות, בתל אביב רום ליאור, בכנסת מיכאל שמש, בנתב"ג שרון איתן. אנחנו מתחילים איתך רום, ובהתפתחויות החדשות בפרשת ביטן, יש ארבעה חשודים שנעצרים היום, אחד מהם הוא המשנה לראש עיריית תל אביב, רום. שלום גאולה. אכן, אחרי תקופה יחסית שקטה בפרשת השחיתות בראשון לציון, מה שמכונה תיק ביטן, היום שוב התעוררנו להתפתחויות משמעותיות בחקירה הזאת, עם מעצרם של ארבעה חשודים חדשים ישנים, ובראשם המשנה לראש עיריית תל אביב ארנון גלעדי. הוא חשוד בקבלת שוחד, על פי החשד הוא גם קיבל פניות מחבר הכנסת ביטן, לשעבר יושב ראש הקואליציה, גם קיבל כספים בעצמו, ובתמורה לכך קידם מיזמי בנייה של היזם דרור גלזר, שכזכור לפני מספר שבועות נתן עדות נרחבת מאוד במשטרה. נוסף למעצרו, מעצרו אגב הוארך בחמישה ימים על ידי בית המשפט, נעצרה גם מרב שמולי, פעילה בולטת בליכוד ומקורבת לחבר הכנסת ביטן. היא על פי החשד טיווחה בין ביטן לבין נותני השוחד לפחות בכמה מקרים, וגם מעצרה כמו המעצר של גלעדי הוארך בחמישה ימים. נוסף להם נעצרו היום גם שני קבלנים, אחד מהם כבר שוחרר לעשרה ימי מעצר בית בהסכמה,
ובכך מסתכמות ההתפתחויות בפרשה הזאת היום, שהולכת ומסתעפת ככל שעובר הזמן, גם אם נדמה שבסך הכל עוברים עליה ימים שקטים. רום, תודה רבה לך. מיכאל שמש כתבנו בכנסת, עכשיו אנחנו איתך בעניין אחר, והוא הסדרת חוות גלעד. הממשלה מאשרת היום את הסדרת חוות גלעד, וצריך לומר ביושר, זה לא היה קורה אלמלא רצח הרב רזיאל שבח. כן, גאולה, הממשלה מקבלת היום החלטה לקדם את הסדרת המאחז חוות גלעד, והמשמעות של הדבר הזה בשטח, בשלב הראשוני ודאי תהיה שום דבר, משתי סיבות מרכזיות. הסיבה הראשונה היא שאין בהצעת ההחלטה שהממשלה ישרה היום שום סעיף תקציבי שאמור לממן את הכשרת המאחז הזה, והסיבה השנייה והמרכזית היא שחלק גדול מאוד מהבתים בחוות גלעד נמצאים על קרקעות פרטיות ואי אפשר להסדיר אותם, ואם רוצים להסדיר אותם, צריך להעביר אותם לקרקע אחרת, דבר שיש לו עלות תקציבית, שכאמור לא מתוקצבת לפי הצעת ההחלטה שהממשלה אישרה. לכן, בפועל אין לזה הרבה משמעות, אבל הפוליטיקאים חוגגים, וגם ביישוב עצמו שמחים מאוד מההחלטה הזאת, ככה זה נראה שם היום. אנחנו ככה עם כל הקולות מאחור של הריקודים והשמחה, ברוך השם, זכינו לעשות היסטוריה ובנסיבות לא כל כך שמחות, אבל אנחנו יכולים להגיד עוד פעם את ההפכה הסקדיל מה חולי. מיכאל, תודה רבה לך. שרון עידן, עכשיו אנחנו איתך. לפני כמה שבועות קיבלה ארקיע אישור להפעיל קו טיסות מתל אביב לבנקוק, והם שוברים את השוק לפי המחירים. שרון. כן, גאולה, ובעצם קו של הרבה מאוד שנים שהיה עד עכשיו בעצם רק של חברת אל על, החל מהקיץ הקרוב ייפתח לטיסות ישירות גם על ידי חברת ארקיע. אבל הסיפור, הייתי אומר, הוא גם בעצם לא רק בזה שהקו עוזב את אל על, אלא במחירים. אם התרגלנו שמחירים של טיסות לתאילנד, למשל ביולי-אוגוסט, בחופש הגדול, בחגים, כשכולנו כל כך אוהבים לנסוע בתקופות האלה, זה בסביבות $1,500-$1,700, היום מפרסמת ארקיע, ואגב, האתר שלה כמעט קורס לחלוטין, ישראלים נכנסים תוך שניות כשהם מזהים את ההזדמנות, מחירים של טיסות לבנקוק בערך $350-$400 לכיוון בשיא העונה. זה יכול להיות גם טיפה יותר יקר מזה, אבל יש גם מחירים יותר זולים, בוודאי אחרי החופש הגדול. הדבר הזה בעצם אומר שיש כרגע חיתוך של, הייתי אומר, בין 30-50% מהמחירים שהתרגלנו אליהם בשנים האחרונות. אגב, תאילנד היעד בהידיעה שאהוב על הישראלים במזרח הרחוק, ואחד מהחמישה האהובים עליהם באופן כללי. ארקיע תטוס לשם בבואינג 767, בדומה למטוס שמפעילה חברת אל על, בטיסה ישירה שאורכה יהיה בסביבות ה-10 שעות. זה יקרה מיולי הקרוב, וזה עוזר מאוד מאוד לכיס שלנו. בימים הקרובים אנחנו גם נשמע על הטיסות הישירות של אר אינדיה להודו, עוד מאוד של אל על שהולך כנראה ללכת לאיבוד. אבל תאילנד בקיץ הזה במחירים גאולה שכנראה כדאי לכולנו להתחיל להתכוונן אליהם. הלילה, זה כבר עניין אחר, יהיה האירוע הנצפה ביותר בשנה בארצות הברית, הסופרבול ה-52, משחק הגמר של ליגת הפוטבול האמריקנית, ולמרות ירידה בשנים האחרונות באחוזי הצפייה, מחירי הפרסומות מרקיעי שחקים, ומגיעים עד $5 מיליון לחצי דקת פרסומת. עם הפרטים, בלי הכסף, אבל עם הפרטים עמיחי שתיים. That'll be the matchup to start, and we play for the NFL Championship. בפעם האחרונה שהניו אינגלנד פטריוטס ופילדלפי אייגלס נפגשו בגמר הסופרבול, זה נגמר בניצחון של הפטריוטס. And it's another 3-point victory for the New England Patriots. יותר מעשור אחרי הם ייפגשו הלילה במיניאפוליס לדוק רב חוזר. ההימורים אגב נוטים לטובת האיגלס. Touchdown Philadelphia. We talked about this since the Patriots and the Eagles were in Super Bowl 39 and we just said if they ever get in there again we're going. הקור של 20 מעלות מתחת לאפס לא ממש מרתיע את האוהדים שיגיעו למשחק, גם לא ההבטחה הכבדה, 2,000 שוטרים ומטוסי קרב שיפטרלו בשמיים. I can't wait. My dad's coming in later today. He's going to flip when he sees these tickets. אבל בכל הכבוד למשחק ומי נגד מי, יש דברים חשובים הרבה יותר. יותר מעשור מאז אותה תקרית מפורסמת עם ג'נט ג'קסון, חוזר ג'סטין טימברלייק למופע האמצע של המשחק. הפעם אולי עם הולוגרמה של פרינס. ולמרות הירידה ברייטינג, המחיר של הפרסומות דווקא עלה כמעט ב-20%. $5 מיליון בעבור 30 שניות פרסומת. Spicy barbecue pizza. Wow.
וואו. עם המפרסמים, דוריטוס, בירת בדווייזר, פרינגלס וסוכריות M&M. אפילו אמזון השקיע בפרסומת משלה, בגיחה קצרה של המנכ״ל ג'ף בזוס. Lex lost your voice? How is that even possible? We have the replacements ready, just say the word. הנציגה הישראלית, כמו בשנים האחרונות, תהיה חברת וויקס שמפתחת פלטפורמות לבניית אתרי אינטרנט. With Wix, you can create really amazing websites for anything you want. חלק מהתוצאות הנפלאות שהיו לנו והגדילה בהיכרות במותג שלנו נוצרו בעקבות הפעילות של הסופרבול. There's a video gallery. Wait, don't forget to add our Instagram feed. המותג שלנו הופך להיות מותג מאוד מאוד חזק, אחד מהמותגים המובילים בעולם. וזה כבר האיש שעליו ככל הנראה יקום ויפול למשחק. Now they're giving the ball back and they're going to put Tom Brady in position to tie this game up. טום בריידי, הרכז והשחקן המרכזי של הניו אינגלנד פטריוטס. במשחק שבו הגיל הממוצע הוא 26, מצליח השחקן בן 40 להחזיק את הקבוצה שלו על כתפיו. 25 כוסות המים, דיאטת הירקות והפירות, ושנת הלילה שמתחילה ב-8:30 בערב, כבר הביאו לקבוצה 5 אליפויות. וכן, יש גם מי שלא מתעניינים במשחק. I can tell you guys are big football fans. שחקני השעשועון מלך הטריוויה האלה הראו שלמרות התרבות האמריקנית המפותחת בכל הנוגע לפוטבול, יש כאלה שלא ממש מתלהבים, שלא בדיוק מתחשק להם להישאר ערים ולראות משחק שנמשך כמעט 4 שעות. If you guys ring in and get this one, I will die. אני בצד שלהם, אין כוונה להישאר עירה. עד כאן והרי החדשות, כתבי כאן והאורחים ממשיכים לעבוד על המהדורה המרכזית. תשדיר אחד ומתחילים.